יופי שחזרתם אליי, כי כמו שהבטחתי, היום אנחנו נראה ייצוג טריגונומטרי של מספר מרוכב, וכשמו כן הוא, אנחנו משתמשים בפונקציות טריגונומטריות בשביל להציג מספר מרוכב. איך עושים את זה? בואו נראה. אז אני מזכירה לכם את הסיבה שבשבילה אנחנו צריכים עוד ייצוג, כי מה רע לנו בייצוג האלגברי שכבר יש והגיאומטרי שכבר יש? למה צריך עוד אחד? כי עדיין נשארה לנו בעיה שעוד לא הצלחנו לפתור. לקחת מספר מרוכב מהצורה A ועוד IB, X ועוד IY ולהעלות אותו בחזקות גבוהות. מסתבר שייצוג טריגונומטרי יעזור לנו לפתור את הבעיה הזו. טריגונומטרי, זה מזכיר לנו גיאומטרי, נכון? טריגונומטרי, פונקציות טריגונומטריות משולשים, אין ברירה לגשת לייצוג הגיאומטרי. אז בואו ניזכר בייצוג הגיאומטרי תחילה. אז הייצוג הגיאומטרי נתן לנו Z1 שזה A1 בעוד ה 1 הצגנו אותו באמצעות, זיהינו אותו באמצעות הזוג הסדור A1-B1. ואת כל זה שמנו במישור המרוכב, הנה ציר A הממשי, הנה ציר B המדומה, ועכשיו נמקם את הנקודה Z1 במישור. הנה היא. עכשיו אנחנו ניקח ונתאר את A1-B1 באמצעות שני פרמטרים חדשים. נתאר את המספר הזה בדרך אחרת. במקום הזוג A1-B1, אנחנו נשתמש במצד אחד המרחק מהראשית. זוכרים מהו המרחק מהראשית של המספר Z1? זה הערך המוחלט, הנה. ואנחנו נעזר בזווית שנוצרת עם החלק החיובי של הציר הממשי. נוצרת כאן זווית עם החלק החיובי, נקרא לה תטא. הזווית הזו והמרחק מהראשית מגדירים באופן. מובהק מיהו המספר Z1. אם אני אזיז את, המספר, את הנקודה השחורה הזו, כלומר את Z1, לכל מקום אחר, או שתשתנה הזווית, או שישתנה המרחק מהראשית, או ששניהם ישתנו. ולכן זה מוגדר היטב באמצעות שני הדברים האלה. איך עושים את זה? בואו נראה. אנחנו ניקח את המספר, את המערכת צירים, נמקם בפנים איזשהו מספר Z1 A1, והנה המרחק מהראשית, הנה הזווית, ועכשיו נביע את Z1, כלומר את A1 ואת B1, את I לא צריך, זוכרים? רק את A1 ו-B1 באמצעות שני הפרמטרים החדשים שלנו. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו פה משולש ישר זווית. הנה B1, והנה האורך A1, הנה הזווית תטא, באמצעות פונקציות טריגונומטריות, סינוס וקוסינוס, נוכל לבטיח עכשיו את אורכי הצלעות A1 ו-B1. אז לפי ההגדרות אנחנו יודעים ש-A1, חלקי Z1, כלומר הניצב ליד הזווית חלקי היתר מוגדר להיות קוסינוס הזווית. אבל רגע, לא לשכוח שאנחנו נמצאים במעגלים, לכן הנקודה הזו יכולה לעשות סיבובים של 360 מעלות כמה שהיא רוצה, עדיין יהיה לי את אותו מרחק מהראשית ואותה זווית. לכן אנחנו מקפידים תמיד להוסיף 360 K. 360 מעלות ו-K הוא מספר טבע, אמא, שלם, כי אפשר לנוע. ימינה או שמאלה, זה לא משנה לאיזה כיוון אנחנו מסתובבים. מה אנחנו מקבלים? אני מזכירה לכם שאת הערך מוחלט אנחנו רוצים, את תטא אנחנו רוצים, את מי אנחנו לא רוצים? את A1. לכן נבודד מהמשוואה את A1, ונקבל ש-A1 שווה לערך מוחלט של Z1, קוסינוס, הזווי, ועוד 360 K. באופן דומה, אנחנו יכולים לקבל את B1. הניצב מול חלקי היתר זה הסינוס. והנה קיבלנו ש-B1 שווה לערך מוחלט של Z, סינוס תטא פלוס 360 K. עכשיו נוכל להלביש בתוך Z1 במקום A1 ו-B1, אנחנו נכתוב את מה שקיבלנו כאן. ונזכור שהערך המוחלט של Z1 מופיע בשני המקרים, גם ב-A1 וגם ב-B1, אז פשוט נוציא את זה מחוץ לסוגריים. והנה קיבלנו, Z1 שהוא A1 ועוד ה b 1 הוא בעצם הערך המוחלט של Z, קוסינוס תטא פלוס 360 K ועוד איי סינוס תטא פלוס 360 K. מי זה K כאמור? מספר שלם. ומי זאת הזווית תטא? איך נמצא אותה? למצוא את המרחק מהראשית אנחנו זוכרים, זה השורש של A1 בריבוע ועוד B1 בריבוע, אבל איך נמצא את תטא? תזכרו שאת A1 ו-B1 אנחנו כבר מכירים, ולכן באמצעות פונקציית הטנגנס נוכל למצוא את הזווית. והטנגנס תטא יהיה שווה ל-B1 חלקי A1. נראה במחשבון למה שווה B1 חלקי A1, ונוכל לדעת מהי הזווית תטא המתאימה. בואו נא נזכור גם שאנחנו אוהבים להציג את תטא לבחור בין 0 ל-360. אנחנו לא רוצים להתחיל לרשום כל הזמן איזושהי תטא אחרת. לכן תמיד נבחר את התטא להיות בין 0 ל-360 ואת הסיבובים נוסיף פה. כלומר אם במקרה תטא תצא יותר מ-360 אנחנו נוריד קצת, פשוט בשביל שיהיה נקי ויפה. כמובן שיפה זה בעיני המתבונן, אבל ככה אנחנו רגילים לעשות. זהו, עכשיו נוכל לעבור להגדרה הפורמלית. זאת הייתה המוטיבציה, ככה זה מבוצע, ועכשיו נכתוב את זה בצורה פורמלית. אז הנה ההגדרה. אנחנו לוקחים מספר Z שווה ל-A ועוד IB, מרוכב, Z יהיה שווה לערך המוחלט של Z, קוסינוס תטא ועוד I סינוס תטא, כאשר תטא היא הזווית הנוצרת עם החלק החיובי של הציר הממשי. הדבר הזה נקרא ייצוג טריגונומטרי של מספר מרוכב Z, ותטא נקראת הארגומנט של Z, ושימו לב, שהארגומנט של Z שווה לזווית תטא שכתבנו פה, לקחנו נציג אחד, אבל הארגומנט של Z זה תטא ועוד 360 K, כלומר, ארגומנט זה לא פונקציה, לארגומנט של Z מותאמות הרבה מאוד זוויות. תטא וכל הסיבובים, ימינה או שמאלה, 360 K, ו-K כאמור מספר שלם. בואו נשים לב לכמה הערות חשובות שקשורות להגדרה החדשה שזה עתה הגדרנו. דבר ראשון שאנחנו רוצים לשים לב זה שבמספר מרוכב מותר לנו להשתמש גם במעלות וגם ברדיאנים. אנחנו עוסקים כאן במספר, במישור המרוכב ובמספר שנמצא על מעגל ולכן אין לנו שום בעיה לעבוד גם עם מעלות. ולפעמים נוח לנו או שאנחנו רגילים לעבוד עם רדיאנים. פה לא משנה, מותר גם כך וגם כך. איך אנחנו עוברים מייצוג לייצוג? אנחנו זוכרים ש-180 מעלות זה פאי רדיאנים. אז אם יש לכם רדיאנים ואתם רוצים מעלות, או יש מעלות ורוצים רדיאנים, הנה לכם הנוסחה, תעשו את המעבר שנוח לכם. אנחנו פה אגב נראה לפעמים כך ולפעמים כך. דבר נוסף שכדאי לזכור זה שפונקציית הטנגס יש לה מחזור של 180 מעלות, אז אנחנו צריכים עכשיו לזכור, אם הזוויות שלנו בסיבוב שלם זה 360 והטנגס מחזורית רק 180, אני יכולה להכניס שתי זוויות בסיבוב אחד, איך אני אבחר? אנחנו עוד נדבר על זה. בעיקרון, אנחנו נבחר לפי הרביע שבו נמצא המספר. אנחנו מיד נראה דוגמאות. דבר נוסף שכדאי לדעת, זה שאת הערך המוחלט של Z אנחנו נוהגים לסמן באות R. למה באות R? מהמילה רדיוס, כי שוב, אנחנו כל הזמן נמצאים על מעגל. ולא לשכוח ש-R תמיד גדול שווה 0. כשאנחנו רואים ערך מוחלט, אנחנו זוכרים שזה מספר ממשי חיובי או אי שלילי. אבל כשנראה r אנחנו עלולים לשכוח, לכן תזכרו, אנחנו נסמן r וזה תמיד יהיה מספר גדול או שווה מ-0. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד, זה שהכתיבה הזו אנחנו נוהגים לקצר אותה. כאמור, z שווה ל-r, קוסינוס תטא ועוד i סינוס תטא. בואו נסתכל על כל הדברים שמסומנים באדום. ה-r, ה-c של קוסינוס, סימנה ועוד, ה-i המספר המרוכב, ה-s של סינוס ותטא. כל זה ביחד נותן לנו קיצור של המספר המרוכב בתור r, c, תטא לכן אנחנו נוכל לרשום בצורה קצרה, אבל זהירות זו לא כתיבה מתמטית. מה זה אומר? שרוב הסיכויים אם תפתחו, אם תפתחו ספר נדיר שתמצאו סימון כזה, אבל אצלנו זה נורא נוח, זה חוסך לנו המון כתיבה והמון מחשבה והמון דיו, שגם זה דבר שטוב לחסוך בו. טוב, הגיע הזמן לראות כמה דוגמאות, אז בואו ניקח לנו איזשהו מספר מרוכב, 2 מינוס 2 i, ואנחנו רוצים לבטא אותו בתור r קוסינוס תטא ועוד i סינוס תטא. אז בשביל זה אנחנו צריכים לחשב שני דברים, את r ואת תטא. למה שווה r? כמו שאמרנו, ערך מוחלט של z, אנחנו כבר עשינו את זה הרבה פעמים, 2 בריבוע ועוד מינוס 2 בריבוע, שורש 8, או בצורה אחרת אפשר לכתוב, פעמיים שורש 2. עכשיו עוברים לזווית. טנגנס תטא, אמרנו b חלקי a, מינוס 2 חלקי 2 זה מינוס 1. לכן, אנחנו יודעים, וכדאי לזכור את זה בעל פה, שטנגנס תטא so שווה למינוס 1, קורה בדיוק בשתי זוויות בין 0 ל-360, או ב-135 מעלות או ב-315 מעלות. מה נבחר? אה, זה כבר תלוי ברביע שבו נמצא המספר שלנו. הנה המישור המרוכב, והנה המספר z שהוא 2 מינוס 2, הוא נמצא ברביע הרביעי, ולכן ברביע הרביעי אנחנו נבחר את הזווית להיות 315, כי היא זאת שנותנת לנו נגד כיוון השעון, 315 מעלות. אם כך, המספר שלנו z, שהוא 2 מינוס 2i, בעצם הוא שורש, הוא 2 שורש 2, קוסינוס 315, ועוד i סינוס 315. קצת ארוך לבטא את זה ככה. לכן בקיצור אנחנו כותבים שתי שורש 2, סיס 315 מעלות. לפעמים אני לא אומרת מעלות, אבל תזכרו שזה מעלות, כי 315 זה מספר ממשי, זה רדיאנים, ואנחנו פה עוסקים במעלות שהם לא מספרים ממשיים. בואו נראה דוגמה נוספת. הנה Z צמוד, חישבנו את Z, בואו נראה למה שווה Z צמוד. בייצוג אלגברי אני יודעת, זה Z ועוד, זה, זה סליחה, 2 ועוד 2 I. כאשר Z היה 2 מינוס 2I, Z צמוד זה 2 ועוד 2I. עכשיו גם אותו אנחנו נרצה לכתוב כ-R קוסינוס תטא ועוד I סינוס תטא. מה נעשה? שוב את אותם חשבונות. אז ערך מוחלט של Z ושל Z צמוד זה אותו דבר, לא צריך לחשב מחדש. אם פה קיבלנו שורש 8 או 2 שורש 2, פה יוצאת לי בדיוק אותה תוצאה. אני לא מחשבת את זה מחדש, אבל הזווית משתנה, כי Z צמוד נמצא כבר במקום אחר. עכשיו יש לי, שטנגנס תטא הוא 2 חלקי 2, שזה 1. הפעם הזווית יכולה להיות או 45 או 225 מעלות. מה נבחר? שוב, לפי הרביע. נבדוק איפה נמצא המספר 2 ועוד 2i במישור שלנו, הוא נמצא ברביע הראשון. ברביע הראשון הזווית היא פחות מ-90 מעלות. ולכן אנחנו בוחרים את 45 מעלות. זהו, המספר שלנו זה צמוד יהיה שווה לשני שורש 2, קוסינוס 45 ועוד אי סינוס 45, או בכתיבה המקוצרת שלנו, שני שורש 2, סיס 45 מעלות. זהו להפעם, בשיעור הבא אנחנו נראה עוד כמה דוגמאות ועוד כמה דברים מאוד נחמדים שאפשר לעשות עם הייצוג הטריגונומטרי. תודה רבה לכם.